שלום, השעה 13:30, אני בקו 51, יצאנו מבלינסון או מהקניון מול בלינסון ואני בדרכי לעזריאלי, שם אני יורד והולך למקום בו יראיינו אותי, כנראה שבעיקר על תנועת כמוך, התנועה החברתית, הלא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה שיסדתי, ושמזה 3-4 שנים הצטרפו מעל 11,000 מתנדבים, וכן על המיזם הפילנטרופי העולמי שיסדתי, עמותת G4U, למען נזקקים בכל העולם, שתוך שנתיים כל התרומות בעולם יעברו דרכה, היות ואנחנו לוקחים רק 1% עמלה טיפולית, בעוד שמאות אלפי ארגונים המתרימים כסף בעולם הם לוקחים עמלה בשיעור של 20% לפחות וכולם יסגרו. כפי שאתם רואים, הדרך פה טובה מאוד לאוטובוסים, כבר עסקים פה בהכנה לרכבת הקלה, ואני מתרגש בהחלט, למרות שאני עובר מסך וכבר רואיינתי לא מעט פעמים בתחנות רדיו וכדומה, אבל תמיד כמו כל שחקן במה הוא מתרגש מההתחלה, וזה טוב להתרגש, זה בריא וזה נותן לרגשות שלך לפעום החוצה. אז בפעם הבאה אני אפיץ את הסרטון על הרעיון